ערב טוב אורחים וחברים יקרים וברוכים הבאים לאירוע אוטו השנה 2022 של ישראל. אירוע חשוב ביותר של עולם הרכב בישראל, אירוע שמתקיים מאז 1995, זוהי השנה ה-27 ברציפות, בה הוא מעניק את התואר הנכבד הזה. אנחנו באוטו בחנו בשנה שחלפה 44 דגמים חדשים, כל אלו היו מועמדים לבחירת אוטו השנה של ישראל 2022. שנת 2021 הייתה שנה הפכפכה, אך יחד עם זאת שוק הרכב ואתם בראשו הצלחתם להתגבר על הקשיים. לאחר ניתוח ובחינה של כל המהלכים, הזוכה בפרס ההשקה המנצחת הוא המותג שהצליח לבלוט מעל כולם, ולא רק לייצר מודעות ועניין, אלא גם לממש בפועל את ההתעניינות. אני שמח להזמין את צביקה לוי, גיל צוק והילה לוי לקבלת הפרס ההשקה המנצחת על המותג קופרה. להכרזה על הזוכה בפרס המהלך השיווקי של השנה. אחת ההשקות המעניינות של דגם חשמלי הייתה שייכת דווקא למותג שממנו אולי לא הייתם מצפים להיות מהסנונית הראשונה בתחום, אבל הוא הפתיע וניצל את המומנטום. אני מדבר כמובן על פיאט 500 החשמלית. הסנו 100, או יותר נכון 500, מחיאות כפיים, וברכות לאיתן פישמן, מנהל הדיגיטל. כדי להציג את הזוכים בקטגוריות השונות בתחרות אוטו השנה, אני שמח להזמין את אליק פרומצ'נקו, בוא תחזור, סמנכ"ל התוכן של אוטו. את אוהד אלגוב, אלגוב העורך הראשי של הקבוצה, טל חמו המנכ״ל, וליאור זינגר, סמנכ״ל הסחר של אוטו, בבקשה. ונתחיל כבר באוטו השנה בסגמנט מיני. השנה אין שינוי לעומת שנים קודמות, המתמודדת שזכתה הציגה נוחות נסיעה טובה יותר, שילוב מנה גיר טוב וביצועים נהדרים. שברולט ספארק, אני מזמין את אבי עוז ויניר צדוק לעלות לבמה. המתמודדת שזכתה השנה הציגה מרחב טוב, חיצחון בדלק ובעיקר ביצועים נהדרים בגרסת ה-FR. סיאט איביזה, אני מזמין לבמה את גיל צוק. משפחתיות קומפקטיות אצ'בק. אם חשבתם שאין שינוי בשתי הקטגוריות הקודמות עד כה, אז כך גם בקטגוריה הזאת, ואתם לא טועים, ביצועים נהדרים, נוחות נסיעה טובה ותמחור שעובר שוק. פורד פוקוס, אני מזמין לבמה את שחר שמש ויוגר וייס. אל תרדו, כי רכב השטח הגדול של השנה הוא פורד ברונקו. משפחתיות קומפקטיות סדן. הזוכה השנה הציגה את מרחב הטוב ביותר, השימושיות הטובה ביותר, ועד עם כל הדרמה שעשית מקודם, אני אומר שגם כאן אין שינוי. סקודה אוקטביה. אני מזמין לבמה את ג'קי אביב, גלית מילר, נירית לוי ושלומי תמם. רכבי פנאי קטנים. המנתח הציג את שילוב מנוע הגיר הטוב ביותר ואת איכות הנסיעה הטובה מכולם. פז'ו 2008, אני מזמין לבמה את דני שביט, נעמה ביטון ודורון עטיה. חכו חכו, לא לרדת מהבמה. אם אתם כבר כאן, אז אתם גם המנצחים בסגמנט מסחריות קלות, סיטרואן ברלינגו. אנחנו עוברים לקטגוריה חשובה, רכבי פנאי קומפקטים. השנה זכה רכב חשמלי עם בסיס גלגלים בין 3 מטרים ועיצוב עתידני, יונדה איוניק 5. אני רוצה להזמין את ניר גרוסמן לבמה. יש כאן עוד פרס, סליחה, פרסים, המשפחתית הגדולה של השנה יונדאי סונטה, וגם רכב הפנאי הגדול של השנה יונדאי פליסייד. אנחנו עוברים לסגמנט רכב פנאי בגודל בינוני. הזוכה השנה הציג מרווח מעולה, עיצוב מרשים, לא גדול, איכותי, וקוראים לו קיה סורנטו. אני מזמין את עדי דום וירון לנדה לבמה. ואם אתם כבר כאן, הפרס על רכב שבעת המושבים הטוב של השנה, קיה קרניבל. אנחנו עוברים לקטגוריית רכבי פנאי קטנים פרימיום. היו ויכוחים גם השנה, הלקסוס UX הוא הזוכה. אני מזמין אל הבמה את דרור גורלניק ולנלי צייגר ועמית הראל. רגע, גם רכב הקבריולה של השנה הוא כמובן LC500.
רכבי פנאי קומפקטים פרימיום, אין חדש תחת השמש. הזוכה הוא זה שמבצע הכי טוב ועושה זאת כבר לא מעט זמן, וולבו XC40. אני מזמין לבמה את ליאור הולצמן והילה שנדל כמובן. רגע, אל תרדו, כי אתם זוכים גם על המשפחתית הגדולה פרימיום, כמובן וולבו S60. אנחנו ממשיכים עם רכבי פנאי בינוניים פרימיום. השנה בחרנו כמו בשנה שעברה ב-BMW X3. אני מזמין שוב את שחר שמש ויוגב וייס לבמה. פרס נוסף על רכב הסלון BMW סדרה 5. רכבי פנאי גדולים פרימיום, השנה בחרנו במתמודד חדש, ג'נסיס GV80. אני מזמין את דנה רביד לבמה. משפחתית קומפקטית פרימיום, אאודי A3. אני מזמין לבמה את אורנית זייגר ויוני סולומון ודנה אנטבי. סגמנט פאר, לרוב כשיוצאות מכונית חדשה בסגמנט הזה היא קצת יותר טובה מהשאר. מרצדס אס קלאס, אני מזמין לבמה את אריק בלנרו. רכב שטח קטן, אי אפשר שלא לתת פרס לרכב שמנגיש את השטח לכולם, סוזוקי ג'ימני. אני מזמין לבמה את שלמה מאיר. רכב שטח פרימיום, פעם הוא לא נחשב ליוקרתי, אבל אם הייתם אומרים לבעלים של הדגם שהוא יהיה יוקרתי, כנראה שהוא היה צוחק עליכם. אני מדבר על הלנד רובר דיפנדר. אני מזמין לבמה את ארז טרופן. מסחריות בינוניות, הייתי נותן לה את הזכייה רק על המורשת, אבל מסתבר שזה גם בזכות ההווה. פולקסווגן טרנספורטר, אני מזמין לבמה את דניאלה מורן. טנדרים, השנה זה היה קל עוד יותר כי ערכנו מבחן לכל הסגמנט. המנצח הוא זה שניצח גם בשנה הקודמת, טויוטה איילקס. אני מזמין לבמה את אופיר אבישי. רכב הספורט של השנה הוא לא חדיש, לא קרוב אפילו, אבל כשלקחנו אותו למבחן ביחור רציני, יש לומר, הבנו כמה הוא נהדר וכיפי. אלפה רומאו ג'וליה טילטן ירוק. אני מזמין את דני איטליאנו. סגמנט טנדרים גדולים, אין חדש תחת השמש, הטוב ביותר בשנה הקודמת, הוא הטוב ביותר גם השנה, רם 2500. אני מזמין לבמה את רונן לוי ואמיר יצחק. רגע, אתם מקבלים עוד פרס, את הפרס על המסחרית הגדולה, פיאט דוקאטו. קניית השנה, הוא אמנם לא מהמרווחים בסגמנט שלו, והוא גם לא מהנוחים שבו, אבל הוא מציע את הנושאים נאה, ביצועים טובים, טווח יותר מראוי, וכל זה במחיר נמוך משל משפחתית קלאסית. ג'ילי גיאומטרי C, אני מזמין את רונן יבלון וגל שיטרית. זהו, הגענו לקו הסיום. 5 מכוניות, הפתעה אוהד, 2 מארצות הברית. 1 מסין, 1 מקוריאה ו1 מגרמניה. לא הצלחנו לעמוד בלחץ העולמי. ובחרנו בטסלה. אוטו השנה של ישראל 2022. לפני שמתייעצים, חייגו כוכבית 3262, הייעוץ חינם.